10:30 בבוקר אריק זאבי מתחיל באתונה את המסע למדליה. היריב בסיבוב הראשון היה הברזילאי מרינו סבינו, שהיה רוב הזמן פסיבי. זאבי ניצל את זה וניצח בנקודות בדרך לשלב הבא. סיבוב שני לזאבי חיכה האיטלקי מישל מונטי, שהפתיע באיפון את הקנדי ניקולס גיל, שזכה בכסף בסידני. אריק לא פתח טוב, אחרי דקה כבר יתרון ווזארי למונטי. הישראלי ענה ביוקו, אבל עדיין היה בפיגור שגדל בהמשך. דקה לסיום, זאבי זכה גם בקוקה, אבל היה חייב עוד מהלך מנצח. 47 שניות לסיום, הוא עשה את זה כמו גדול, באיפון מדהים ששלח אותו לרבע הגמר. הנה, מצוין, זה איפון, אריק, בראבו. זאבי נח רבע שעה עד לקרב מול הקוריאני סונגו ג'אנג. 45 שניות מהפתיחה קיבל ג'אנג קוקה. הקרב הופסק כדי לטפל בזאבי שנחתך באפו ונכבש. זאבי חזר וזכה בווזארי, התחבושת נפלה והקרב הופסק שוב. הפעם הישראלי חזר עם תחבושת גדולה סביב ראשו. זאבי המשיך לתקוף וקיבל יוקו, אבל 55 שניות לסיום הגיע הרגע הקריטי. אריק יכול להרים, צריך להיזהר מהניסיון הזה גם של הקוריאני, צריך להיזהר! וואה, זה איפון של הקוריאני, אוי ואבוי. הקוריאני זרק את זאבי באיפון מרשים וזכה בניצחון ובמקום בחצי הגמר. לזאבי נשאר להתמודד על הערד. הקוריאני הזה שניצח אותי זה באמת טעות של... טעות של עייפות, של חוסר ריכוז, כי אני מוביל בוואזל ויוקו לא מתאים לי להפסיד אחרי יתרון כזה. בקרב הראשון בבית הניחומים פגש זאבי את הקמרוני פרנק מוסומה. קצת יותר מדקה לסיום, אריק השיג ווזארי, ובשניות האחרונות הגיע האיפון אחרי ריתוק של הקמרוני. היריב הבא היה סגן אלוף העולם מצרפת ג'וסלן למר, אחרי שתי דקות קוקה לזאבי, ובהמשך גם הצרפתי רותק למזרון 25 שניות. La deuxième défaite pour la France là en moins de 10 minutes, c'est dur, c'est très très dur. La joie de l'Israélien là, qualifié pour la finale. זה היה עוד ניצחון באיפון, לזאבי נשאר לעבור עוד קרב אחד כדי לזכות במדליה. ההולנדי אלקו ונדר חייסט, זה האיש שעמד בין זאבי לערד. 3 דקות בתוך הקרב, הישראלי קיבל קוקה ועלה ליתרון. פחות מדקה לסיום, ההולנדי ניסה לאזן את התוצאה, אבל זאבי היה חד יותר, והצליח להפיל את ונדר חייסט באיפון. יש אריק! זה איפון, ככה מסיימים קרב, ככה אלוף מסיים קרב, איזה יופי, בראבו! אריק זאבי משחרר הרבה לחץ וזוכה במדליית ארד אולימפית מול קהל ישראלי חוגג באתונה. זה מדהים, אני לא חושב שמעולם התחרתי בקהל כל כך אוהד. את ההרגשה של מגרש כדורסל. אני ידעתי שיהיו הרבה ישראלים שיבואו לראות אותי, אבל זה מדהים, בכל פינה דגל ישראל השאירו מהרבה מאחור את האוהדים היפנים, צרפתים. מדהים, הם מאוד עזרו לי, אני היום באמת, כאילו למרות הניצחון, הרגשתי לא טוב בתחרות. לא חד, לא מהיר, כנראה בגלל הלחץ טיפה ירדתי, אבל המלחמה, רק המלחמה, אתה רואה הפתעות, כל כך הרבה טובים הפסידו, רק בגלל שאנשים היו מוכנים להילחם יותר בשביל המדליה. אני שמח שיצא.